שלום. אין היה ברכות ט' ריש צדי וו בהתחלה. והכחשה בקודש. אותו מין, אדם מטריאליסט, הוא מכחיש שהקודש קיים. לדעתו, אין קודש בעולם. יש רק חול. אנחנו מסכימים שיש חול. אבל המבדיל בין קודש לחול. זה לא אותו דבר קודש וחול. הקודש הוא המטרה. החול הוא האמצעי. לא לזלזל באמצעי. המטרה תקרוס. אבל יש להבדיל בין מטרה ואמצעי. המטרה היא הגברת. האמצעי, השפחה. שלא תירש שפחה גבירתה. אבל אותו מין הוא מכחיש שקודש קיים. הוא מכחיש שיש רוחניות. זה לא קיים. יש רק חול, אינטרסים, הנאות, יצרים, וכמובן, יש בזה הרבה מאוד מדרגות. יש אדם שלגמרי מכחיש את הקודש, יש אדם שלא מכחיש את הקודש, אבל לא נותן לקודש חשיבות כל כך, נותן חשיבות לחול, לאכול וליהנות, ומעמד, וכבוד, ופינה בשביל הקודש. וכן הלאה. הרבה מדרגות יש בזה. אז הכחשה בקודש ברוחניות המגעת עד פריקת עול מלכות שמיים לגמרי. והשיא הוא לא מאמין בשם. אין מלכות שמיים, אין אלוהים. ויש, זה כופר בכל. יש כופר במקצת, מורה במקצת. מרפאים את האנשים, יהודים או גויים, שמכחישים את הקודש. תשובה, היא תתבטל רק מכוח הקדושה. קשה לשכנע אותו אדם. שיש קודש. שיש אלוהים. הוא לא מאמין בזה. אבל מה שאפשר לעשות זה למלא את העולם קדושה. העולם יתמלא קדושה, הוא יראה וישתכנע.
תמיד אנשים שואלים איך אנחנו יכולים להחזיר את עם ישראל בתשובה, גם כל המין האנושי, אבל כרגע נעזוב כל המין האנושי. איך אפשר? יש כל כך הרבה אנשים רחוקים, מה אפשר לעשות? תשובה, צריך למלא את העולם קדושה, למלא את עצמי קדושה, קדושה ואמונה, וזה ממילא יביא ברכה. אם אני יכול גם לתת שיעורים, שיעורי אמונה, או, טוב מאוד, אבל לא כל אחד יודע לתת שיעורי אמונה, לא כל אחד יש לו איפה לתת שיעורי אמונה. מה? הוא נגר, הוא סנדר, מה אתה רוצה? יבוא מישהו לקחת כיסא, הוא יגיד שם, תשמע בראשית ברא אלוקים. אבל הוא יכול, הוא, להתנהג בקדושה. וזה יעורר את הקדושה הגנוזה בעומק כנסת ישראל. במיוחד בדור הזה, שכתוב במאמר הדור, שהוא דור גדול, לא בפועל, בכוח. בפועל, חצי גדול. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, דברים גדולים. אבל עדיין חולה. דור חולה. בגלות זה המת. חזון עצמות יבשות. עכשיו כבר לא מת, אבל עדיין חולה. אבל בכוח יש בו הרבה. אז אם אתה תתנהג בקדושה, זה ממילא יעורר את הקדושה הפנימית שגנוזה. וגם היא פועלת. כי שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה וכולו. זה מכוח הקדושה הגנוזה. זה מכוח הפח הקטן, החתום, וחותמו של כהן גדול. איפה הוא חתום? בואו מכאן שם. רק מכוח הקדושה, מהוד הטוב והצדק. אתה תהיה אדם מלא הוד, מלא טוב, מלא צדק. אז זה מקרין הוד. יופי. עוצמה. מיחוד של חסד הנמשך על אוהלי צדיקים וישרי לב. יש חוט של חסד שנמשך. למה רק חוט? למה לא חבל או שרשראות, ענווה. לא עושים הצגות. זה לא אמיתי. אבל באופן טבעי, עד אוהלי צדיקים, וישרי לב, מורגש על ידי כולם. איזו מידה טובה שיש בהם. גם כשהוא יושב באוטובוס בשקט, גם כשהוא הולך ברחוב,
גם כשהוא מדבר בטלפון ברחוב, גם, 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 גם. זה ניכר. בלי שהוא עושה את זה בכוונה. בכוונה זה הצגות. קל וחומר במשפחה ובעבודה ובצבא, איפה שיש ממשק רחב. מהכרה מוחשית של נועם השם הנמצא תמיד עם איש צדיק תמים. אותו איש צדיק תמים, יש הכרה מוחשית של נועם השם. מה זה מוחשית? חוש. מה זה חוש? ראייה, שמיעה, זה חוש. יש שכל. זה טוב מאוד. יש רגש. טוב מאוד. אבל אי אפשר לסמוך על הרגש. למה? רגש עולה ויורד. אני רואה איש קדוש, אני מתרגש. אחרי שעה כבר. הולך למירון, מתרגש. למחרת לא נשאר כלום. מתפלל יום הכיפורים, מתרגש. מוצא ים הכיפורים, הלך. הרגש, אין לו חיים ארוכים. השכל יש לו חיים ארוכים. אבל השכל יכול לטעות. גם השכל הוא יבש. אנחנו לא נגד הרגש והשכל. אבל צריך להיות מודע לחסרונות. השכל אין לו עוצמה. תמיד אנשים שואלים, איך יכול להיות אדם למד תורה, תורה והוא עושה עבירות? תשובה, יש יצר הרע. שמעת על יצר הרע? הוא לא שמע. יצרה הוא מלא עוצמה, בשכל. אבל הרגש הוא מלא עוצמה. אבל יש לו חיסרון אחר. הוא נחלש. הוא נעלם. זה אש עצומה, נחבא. לעומת השכל. שמה שהבנתי, הבנתי לתמיד. אבל השכל הוא לא מלא עוצמה. ושניהם יכולים לטעות. השכל יכול לטעות, וקל וחומר הרגש יכול לטעות. אני מתרגש מהצדיק הגדול הזה, אחר כך אני מתרגש מהזמר הזה. שהוא בכלל לא צדיק, אבל הוא מנגן. זמר נותן מופע, 20,000. צדיק נותן שיעור, 20. ואם הצדיק ינגן בגיטרה, 2,000. ואם הצדיק יצחיק את כולם, 200. אבל אם הוא מדבר רגיל, 20. הרגש יותר נמשך אחרי הזמר מאחרי השיעור תורה. הוא טועה, הרגש. גם השכל טועה. כמה בעיות.
השכל נצרי, אבל הוא לא חודר. הרגש חודר, אבל הוא נעלם מהר. אמר רב ישראל סלנטר, צריך להילחם נגד היצר עם הרגש. כי גם היצר הוא רגש. היצר לא בא בשכל. הוא אומר לך, תראה, כדאי לעשות עבירה, וכן הלאה וכן הלאה. סוחף. צריך להילחם ברגש. איך נלחם ברגש? זה סוד ישיבות המוסר. להצים את הרגש. איך עושים את זה? בישיבת המוסר יש חדר מוסר. זה לא האולם. האולם הוא שכלי. כן, השולח גט, מידת היין, צריך לומר, לפני נחתם, לפני נחתם. זה לא עוזר הרבה נגד היצר הרע. אז יש חדר מוסר. נגיד בחמש, צריך להיכנס. כולם נכנסים. הוא שרוי באפלה. כולם חומקים באפלה ומתיישבים ושותקים. זה כבר זיכוך. שותקים. ופתאום רואים את הצללית. נכנס המטיף. שם יש משגיח גודל, משגיח קוטן, מנהל רוחני ומטיף. המטיף עומד ושותק. ופתאום הוא צועק. שובו אליי ושובה עליכם. כולם צועקים עד שנכר גרונם. אור זרוע על הצדיק, כולי ישרים, כולם זועקים. ככה שעה. אחרי שעה בן אדם. לא מעניין אותו אוכל, לא מעניין אותו כסף, לא מעניין אותו יצר הרע. הוא כולו לשם. נו, אז מה הבעיה? אחרי שעה זה נחלש. שעתיים נחלל. שלוש שעות, נעלם. מה הבעיה? נקסט. כמו אוכל. אתה אוכל ארוחת בוקר, שבע. עובר זמן רעב, מה הבעיה? אוכלים עוד פעם. הרגש צריך כל הזמן להאכיל אותו. לכן בישיבות המוסר, כל הזמן. אמרו הישיבות אחרות. הגזמתם החבר'ה. ישיבות המוסר אמרו, מה פירוש הגזמנו? אתם עושים יותר מדי. ולא יותר מדי. אתם כן עושים? לא. בעצם אתם צודקים. וחראו את ישיבות המוסר, שעברו בדרך האולם, ובית המוסר. אז אנשים התחילו ללמוד מוסר. אבל לאו דווקא בשיטה הזאת. אז הסברנו יפה את המעלות של השכל ושל הרגש. אבל יש דבר, יש עוד דברים. יש חוש. אני רואה את הבקבוק הזה. הוכחת בשכל שיש בקבוק? מה הוכחתי בשכל שיש בקבוק? אני רואה בקבוק. אתה מתרגש. זה רגש. מה זה רגש? אני רואה בקבוק. נו, מה אתה רוצה ממני? זה נקרא חוש. החוש הוא הדבר הכי ברור. אמנם גם חוש אפשר לטעות. יש הזיה, יש פוטומורגנה, ידוע, ידוע. למשל, תראו העת הזה. לכם אתם רואים אותו בבת אחת בכמה מקומות? אבל זה לא יכול להיות. הוא רק במקום אחד. ואתם רואים אותו בכמה מקומות.
פירוש ראשון, אני מחשב. פירוש שני, התמדת הרשמים האופטיים. רושם בעין, הוא לא נעלם יד, הוא מתמיד. אז אתם רואים, כולם פה מופנטים. אז אני רואה בבת אחת. אז יכול להיות גם הזיה חושית. בסדר, נבדוק. עצור, עצור. הנה, אתה רואה, יש רק אחד. אז יש חמישה חושים מפורסמים. עין, אוזן, שמיעה, ראייה, טעימה, ריח, מישוש. מי אמר שיש רק חמישה? אריסטו. ומה ההוכחה שלו? כי יש רק חמישה. יש חמישה, כי יש חמישה. יש עוד הרבה חושים. יש למשל חוש האיזון באוזן, נכון? האדם יודע בעיניים סגורות אם הוא עומד או באלכסון. יש לו פגיעה באוזן, הוא כבר לא יודע אם הוא עומד או לא. אם הוא פוקח עיניו, הוא רואה. אם הוא סוגר עיניו, הוא נופל. יש החוש הקינזסטי. אני יודע איפה היד שלי. בעיניים סגורות, אני יודע. אני לא צריך איפה היד, הנה פה. לא, אני יודע. יש עוד הרבה, יש 19 חושים לפחות. ואנחנו מדברים פה על החוש האמוני. מי חש בחוש האמוני? העיניים, האוזניים, הנשמה. זה הלוז של ספר הכוזרי. החוש האמוני. לא ראיה, אלא ראייה. לא יודע, משחק מילים. הרי הוא כתב בערבית, לא יודע איך זה בערבית, אבל בעברית יוצא טוב. לא ראייה, לא ראייה, הוכחה, אלא ראייה. לאו דווקא בעיניים, בחוש האמוני. כל ילד יש לו חוש אמוני. אחר כך אפשר לבלבל. כל חוש אפשר לבלבל. חוש השמיעה אפשר לבלבל. איך מבלבלים? לוקחים כל תינוק לכל החתונות, ושם תזמורת פמפרנטק, פגיעה בטוף. כל חייל שמתגייס עושים לו בדיקת אוזניים, כולם פגועי אוזניים. החילונים הולכים לברים, שם יש איזה צעקות תזמורת, ודתיים הולכים לחתונות. כולם פגועי אוזניים. אבל תינוק זה רגיש עוד יותר. אפשר להרוס. אפשר להרוס את העיניים, אפשר להרוס את הכל. אז מה נעשה? אמר רבי יהודה לוי, אפשר לשחזר. ספר הכוזרי, שחזור החוש האמוני. פה זה שחזור החוש האמוני. האדם הזה הוא כופר, הוא פורק כל מלכות שמיים. זה לא יעזור בשכל. השכל שלו מבולבל. זה גם יעזור ברגש. גם הרגש שלו מבולבל. אבל החוש הנשמתי לא מבולבל. את הנשמה אי אפשר לבלבל. אז בחוש האמוני הוא רואה, הוא חש את הקדושה, את נועם השם. של אוהלי צדיקים. כלומר, כדי לרפא את עם ישראל, צריך למלא את עם ישראל צדיקים. זה הכל. כמה צדיקים? אני לא יודע כמה צדיקים. נגיד, אחד מתוך 13, שבט לוי. שבט לוי.
תו מחבורך, לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה, יורו משפטך על יעקב, תורתך לישראל. אחד מתוך 13, שבט לוי. הרמב״ם אומר בסוף הלכות שמיטה ויובל, לא רק שבט לוי. כל יהודי שרוצה, אפילו כל גוי, אינך חייב להיות כהן כדי ללמוד בישיבת עטרת כהנים. אינך חייב להיות ירושלמי כדי להיות, ללמוד בישיבת עטרת ירושלים. כמו שבא עיתונאי אומר, בישיבת עטרת כהנים, כולם כהנים, אחד ענה לו, ובישיבת הכותל, כולם קטלים. אתה לא חייב. אמרתי שבט לוי, אחד משלוש עשרה. אבל היו גם צדיקים בשבטים אחרים. אבל היו גם לא צדיקים בשבט לוי. נכון. אז אמרתי מספר. 7%. אז יש בעם ישראל 7%. 10% חרדים, בערך. 10% דתיים. זה כבר 20%. כן, אבל הם לא בדיוק, כל הצדיקים האלה, וכל הדתיים וכל החרדים, בדרכה של כוח קדושה, הוד הטוב והצדק, חוט של חסד, עולי צדיקים ורשרי לב, נועם השם הנמצא תמיד עם איש צדיק תמים. לא, לא בדיוק. ועד רבה, זה גורם חילול השם. ידוע, גמרא, יומא, פ"ו, עמוד א'. החוש, חושיו, גם אם חושיו הגשמיים אינם בשלמות, ואור עיני בשר איתו. יש לו עיני בשר. החוש שלו לא שלם. החוש הרוחני נפגע. העיניים הרוחניים נאטמו. יש לו רק עיני בשר. אז איך הוא יחוש? זה כמו הבן אדם שנפגעו לו אוזניים. בסדר, בסדר. הנשמה אי אפשר לפגוע בה לגמרי. אפשר להקים לתחייה. זאת אומרת, גם אדם מאוד חומרי, מאוד... בממד, יש הרבה ילדים חילוניים. למה? אתה שולחתי אלה שלך לממד? כן. אתה דתי? לא. מתכוון להיות דתי? לא. רוצה שהבן שלך יהיה דתי? לא. אז למה אתה שולח שם? יש שם משהו. יש שם משהו. וזה לא שבדיוק הילדים בממד הם בדרגת נועם השם, אוהלי צדיקים, ישרי לב ואיש צדיק תמים. אבל הוא מרגיש שיש. אתה רצית לשאול שאלה שם. כן, ודאי. אנחנו מדברים פה על אדם שהוא, איך כתוב, הוא מורד, הוא פורק כל מלכות שמיים. אז יש לו שכל של חול. הגמרא זה שכל של קודש. זה משהו אחר, זה לא אותו שכל. בספר הכוזרי זה רגש. אבל זה רגש של קודש. זה לא אותו רגש. כל דבר זה ככה. אבל פה זה לא אגרה. פה זה אדם פורק כל מלכות שמיים. יש לו שכל של חול. מה שלומדים גמרא, לאט לאט,
השכל הופך בהדרגה לשכל של קודש, לשכל אלוקי. ובזה שמתפללים, הרגש הופך לרגש של קודש, לאט לאט. במקום להתרגש, זה שטרודל, זה שטרודל. איי, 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 אתה בואו חבר'ה, זה שטרודל, מתרגש. הוא מתרגש מהשיבה שופטין גבר ראשונה, ומתרגש, תן ברכה על בן אדמה, ומתרגש, אתה חונן אדם דעת. מרים את הרגש. אז התפילה מרימה את הרגש, והלימוד מרים את השכל. אז מה עדיף? לאור המבוכה הזאת, אנחנו גם מתפללים, גם לומדים. וגם צריך עוד דברים להרים. כן, מצוות, וזה כסף. יש כסף של חול, יש כסף של קודש. יש אנשים, הכסף שלהם הם לא אגואיסטים, הם נותנים. אתמול הייתי ניחום אבלים, הרב רב דוד גולדנברג. אני מעיד מכון מאיר הרבה שנים. אמרו הבנים שלו, הם לא היו עשירים. וראיתי, יש לו טון ילדים. נכנס מזכורת, לא אכפת לו כלום. חותך על המקום 10% נותן. לא מתחיל לעשות חשבון. שכל של קודש, כסף של קודש. אז יש כסף של חול, כסף של קודש, כל דבר. אז ודאי, מה שלומדים גמרא, זה לא רק כדי שיהיו לנו הרבה ידיעות. אם אתה רוצה הרבה ידיעות, אפשר לכתוב אולי יותר מסודר? אפשר? הריף כתב מסודר. זהו, גמרנו. בזמן שאתה לומד עמוד אחד, אתה יכול לגמור כל הריף על המסכת. אבל זה נותן לך ידיעות של תורה. לא שכל של תורה. אדם לומד גמרא, מקבל שכל של תורה. הראש שלו פועל. כמו הראש של רבו ורבו רבו עד משה רבינו. טוב, הבנו מה שכתוב פה. ובמה איפה יתחזק איש כזה? איש כזה שהוא חומרני. הלו, יפתח בשם השם וישן באלוהיו. אשר יחוש האור האלוקי הקרוב אליו. מי יחוש אור אלוקי הקרוב אליו? מי שיפתח בשם השם ישן באלוהיו. אתה רוצה שיחוש, אבל איך יחוש? אמרתי קודם שנשמה וזה, אבל זה לא הולך ככה מהר לחוש. אנשים החומרניים מסתכלים אנשים רוחניים. על פי רוב הם לא מתלהבים מתלהבות קודש. מי יחוש? כדי לחוש. רק מי שיפתח בשם השם ישן באלוהיו. הוא יחוש האלוקי הקרוב אליו. אז מה יהיה עם אותו אדם חומרני? הוא מביט איש רשע. הוא רשע, חומרני, גז, יצרי, על איש קדוש עליון, המתענג על השם, אשר נפשו ישרה בו כזה, תכלנה עיניו ויקוץ בחייו. למה יתרחק מאורח חיים
מלא אורה וצהלה כזה, וכימי זדונג מפני אש, יעבדו רשעים מפני אלוהים. כלומר, האדם הזה, הוא רואה מה החיים שלו. הוא רואה מה החיים של האדם הצדיק. הוא בתסכול, הוא במשבר. הוא נשבר. הוא מרגיש שהוא חילה ימיו לשווא. מביט איש רשע לאיש קדוש עליון, המתענג על השם, על נפשו ישר בו כזה. הוא מתענג על השם, הוא ישר. והוא מה הוא? תכלן עיניו. מה זה תכלן עיניו? זה מתייחס מה שכתוב. כחלינו לעיני. אז רש"י מסביר, נקרו עיניו. אז הוא מסביר אחרת. הוא חל לו בעיניים. חל לו על עצמו. יקוץ בחייו. מתוסכל. מה? תכלן עיניו הכוונה, זה גורם לו תסכול. תכלן עיניו, העיניים שלו קלות. מה שהוא רואה, זה שורף לו בעיניים, אומרים בעברית. יקוץ בכם המתרגם אוכל מלא אורה וצהלה כזה. הוא כימי זדונג מפני אש, יעבדו רשעים מפני אלוהים. הוא נמס. הוא מרגיש שהוא חילה את חייו לשווא. מבט הקדושה הרוחנית המלאה אצילות אלוהים. הוא רואה קדושה רוחנית, מלאה אצילות אלוקית, הוא רואה אדם קדוש. הוא רק רואה דייה להכניס מהומה פנימית. כי הוא לא כזה. אז תהיה כזה. מה זה תהיה כזה? זה לא דבר שאפשר בין רגע לעשות מהפכה. הרבה פעמים אנשים חומרניים, רחוקים, אמרו, אם הייתי צעיר, הייתי מתחיל חיי כמוכם. אני כבר זקן, אני כבר. אז הוא מכניס מאומה פנימית, בלבול. הוא פחד חתחתים בלב, הרשע. חרדות, דיכאון, חרדה. חתחתים, חתחתים זה בליטות דרך. ניתקע. בלב הרשע, המעיז. בהוותו. הוא מעיז בהווה. מה זה הוותו? הוותו זה שטויות. הוות. הוא מעיז לומר שטויות. איזה שטויות? לומר שבכוח החומריות ונעותי הפרוטות יגבר חי. אם אתה תהיה חומרי, יהיה לך הנעות פרוטות, זהו. הצלחת בחיים. אנחנו לא נגד הנאות. הנה, ללמוד עניה זה הנאה. עבודת השם זה הנאה. כי ראינו כאן הביטוי נועם השם. מסילת ישרים להתענג על השם. אבל זה הנאות עליונות. כמו שאמרנו קודם, שכל נמוך, שכל אלוקי. רגש נמוך, רגש אלוקי, הנאה נמוכה, הנאה עילאית. מי שיש לו הנאה עילאית, זה כבר לא מעניין אותו כל ההנאות הנמוכות. בהתחלה זה מעניין אותו, הוא צריך להיות כובש את יצרו. ועם הזמן פחות מעניין אותו, לא מושך אותו. לא ביום אחד, כמובן.
וכלו החומרי, גם הוא יידל מיום ליום. כלומר, אדם חומרי, הוא נעשה יותר חלש. גם תרבות חומרית, אומה חומרית, וגם אדם חומרי, הוא חלש, הוא זקן, הוא כבר לא מצליח לעשות כל הדברים שהוא עשה. הכוח הרוחני גדל. ככל שאתה מזקין, יותר אתה חכם, הוא נחלש. ומאפס תקווה, מאין דרך לפניו לשוב. הוא אומר, אני לא יכול לשוב. למה? תמיד אפשר לעשות תשובה. זה תלוי. תלוי מה, תלוי מי. לא כל דבר אפשר לעשות תשובה. כמו שהרופא אומר. אי אפשר לרפא. עישנת יותר מדי, הריאות שלך הלכו. אין מה לעשות. עכשיו יש פתרון, השתלת ריאות. אין דרך חזרה. פה מדובר על אדם שאין דרך חזרה. כופר בכל. הרב קוק כותב באיגרת. שבימינו אין כבר כאלה. אבל בתנ״ך, במשנה, בגמרא, מדברים על כאלה, שאין דרך חזרה. מי למשל? עשרה שבטים. זה הרבה, נכון? אין דרך חזרה. אמנם ירמיהו נסע לעשרת השבטים והחזיר הרבה. בסדר, הרבה, לא יודע כמה זה הרבה. כמה אחוז זה הרבה, החזיר, מכל עשרת השבטים. אבל אחרים שם, אבוד. אומנם זה מחלוקת בגמרא, עשרת השבטים, יש להם חלק לעולם הבא, אין להם חלק לעולם הבא. בירושלמי כתוב, הם גרי הצדק לעתיד לבוא. כלומר, בא לך אחד הודי מוזר, מתגייר, מה, מה, מה? הוא מאסר את השבטים. אבל גם זה בודדים. אז או נוצרים, נוצרים. הנוצרים היו יהודים. טוב, אז כל הנוצרים הם יהודים, אהבת ישראל, זה נקד, ירגע, ירגע. גמרנו. הם לא חוזרים. האישה שהייתה גרה למטה. בהתחלה, כשהקימו את הישיבה. היא הייתה ילדה יהודייה שגנבו, ערבים היו גונבים. ילדות יהודיות, ההורים לא ידעו איפה הם. אז היא גדלה ערבייה. היא גמרי ערבייה. והבן שלה חמאסניק, אבל הוא יהודי. עזוב, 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 עזוב. לא, אבל יהודי, אף על פי שחטא, אני אעשה לה. בבקשה, לא להגזים. אמרנו, הוא עבר לכיוון אחר. אין לו דרך חזרה. טוב, אם הוא רוצה להתגייר, לחזור מתשובה, אבל בבפן פשוט, אמרנו. הוא שם. כשאנשים אומרים, היטלר היה ממוצא יהודי, בסדר, לך, לך. לא, אבל צריך אהבת ישראל, לך, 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 לך. אל תגזים, בבקשה. אז פה מדובר על מינים. הנוצרים אין להם דרך חזרה. אלא אם כן יתגיירו, משהו אחר. אבל להתגייר זה בודדים. אבל אני לא אומר, תראה, גם הנוצרים הם יהודים, זה אהבת ישראל. אז הם טועים. אז אולי שאנחנו אומרים לך מה עשה נקודה.
אנחנו טועים. מה פירוש שאנחנו טועים? לא, סתם. סתם. פעם נתתי שיעור, אז היה שם מכון מאיר, וזה אחד, כנראה בעל תשובה חרדי, הוא אמר שהחילונים הם גויים. אמרתי, אתה יודע מה, עכשיו עשית חסד עצום לעם ישראל. כי יש הרבה נשים שרוצות גט, והבעל לא רוצה לתת. אז הם במצוקה גדולה. אבל אם הבעל הוא גוי, היא לא צריכה גט. אתה יודע איזה חסד עשית עכשיו לעם ישראל. וגם ייבום, הוא לא רוצה לייבם. עכשיו היא תקוע. איזה חסד עשית. אז הוא אמר, לא, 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 לא אמרתי. מעניין. בסדר? אז החרדים לא אומרים את זה. אם הם טוענים שהחילוני הוא גוי, שישלחו את אשתו בלי גט. תביא לי. תביא לי רב חרדי שיגיד את זה. בסדר? אבל עשרת השבטים זה ככה. אחד מעשרת השבטים שנתן קידושין לאישה, היא לא מקודשת. גמרא יבמות דף לא זוכר, י"ז. היא לא מקודשת. גוי שנתן קידושים לאישה, היא לא מקודשת. ואולי הוא יהודי? רוב. אבל שם, מקום עשרת השבטים. לא. בגדו, הם בחוץ. אבל אנחנו לא אומרים כך. מה? הרבי מבלץ עלה לארץ. התלמידים שלו ראו אנשים חילונים, אמרו, רבי, רבי, גוי שיידן. יהודים גויש, הוא אמר, לך לחוץ את הפה ותגיד שבע פעמים, יידיש, יידים, יידיש, יידים, יידיש, יידים, יידיש. טוב, עכשיו שאמרתי ביידיש, אי אפשר להתווכח. לשון הקודש. מה? לשון הקודש. לשון הקודש, נו, רגע, אבל נסיים את השורה. כי כל באיה מאין דרך לפניו לשוב, כי כל באיה לא ישובון, יושחת בשרו וינתקו כוחותיו הגשמים והרוחניים. זה הפסוק, כל באיה לא ישובון. מסכת, עבודה זרה. יזיין אולי. המינים, כל באיה לא ישובון. הוא לא חוזר. הוא עבר לצד השני. אל חזור. איך קוראים לרופא? סופני, מחלה בלתי חזירה, ושלא יכול לחזור. אבל באיגרת הוא אומר, הרב קוק, בימינו אין דבר כזה. איגרת הרב מילשטיין. כן, זאת הדרך, אבל הוא אין לו דרך חזרה. אז כשהוא מסתכל על הצדיק, מה קורה? הוא מתפרק, הוא מתמוטט, הוא מת. הוא כבר לא בן אדם, כי הוא לא יכול לחזור בחזרה. כל באי לא ישובון. אין חזרה. אמנם בימינו יש שהם מתחבקים הרבה עם הנוצרים, יש נוצרים טובים, וזה וזה וזה. הצגות, כל באי לא ישובון. יוצא דופן יש תמיד, ודאי. ודאי, יש נוצרים שהתגיירו והם צדיקים גדולים, כולל כמרים שהתגיירו. אבל אתה לא יכול לומר, הנוצרים, אמרנו, עברו את הקווים.
לכן, מה קורה לו? יושחת בשרו. הוא מתפרק. כתוב אחר כך, נתן בו, עיניו בו מנסה גל של עצמות. זה לא חייבים להבין את זה באופן כפשוטו. הסתכל עליו, גל של עצמות. הכוונה, גמרנו. מי נסתכל עליו? כן, ראה אותו. יושחת בשרו וינתקו כוחותיו הגשמים והרוחניים. הוא מתפרק לגמרי. ולמען, היות לאות לבני מארי, שכולם יראו את זה, לזכר התכונה הראויה לבוא בתור מהומת אלוהים. מהומת אלוהים, בלבול. בלבול הרס בגלל שהוא רואה את האור האלוקי הגדול על הרשעים, הסמים, רק בשר זרועם ומן השם יסור ליבם, אז תוכל לצאת השם להפליא נס, נס חד פעמי גדול לאות שבפועל ייפגע הדבר באותו רשע. בפועל זה קרה לו. עכשיו מתפרק שהיה משא ומתנו אז מלאה עניין לדורו. הוא אדם חשוב בדור, הוא מנהיג, הוא פרופסור, הוא כומר ראשי לאלה הלימודים הזדונים. אז בפועל זה קרה לו, לאות לבני מרי. על כל פנים, יכול להיות. איך הוא אומר? תוכל לצאת השם להפליא. ודאי, אם השם רוצה עושה נס. על כל פנים, להשרתת הסדר המדיני, החברתי, הנמשר מרשות אנשי רשע בלי אפיקר וארס, אמר, כך עלינו לעיני. כלומר, האדם הזה, המטריאליסט, החומרני, כל החיים נהרסים. גם החיים המדיניים נהרסים. אתה חושב. כשאתה חומרני, אתה בונה את העולם החומרי, וזה הרוחני, הוא מרחף, הוא הורס את העולם החומרי. הפוך, אתה הורס גם את העולם הרוחני, גם את העולם החומרי. והוא, הרוחני, בונה את שתי עולמות. אתה לא מבין. החומרני. אז איך יש עכשיו אנשים בארץ, חילוניים, חומרניים, והם כן בונים טוב את העולם החומרני. שתי תשובות. א', בפנים הם קדושים. זה ספר אורות. ב', אם זה ימשך ככה, זה יתמוטט את הכל. אבל ברוך השם זה לא ימשך ככה. איך אתה יודע? כי הנביאים אמרו שנחזור בתשובה. ואיך אתה יודע שזה עכשיו? כי עכשיו זה גאולה. ברוך השם. טוב. עד כאן היום. המשך. טוב.